אז נתחיל מ-AA פרם. אז AA פרם אני עושה רוטיישן, ואז אני עושה את האלג ככה. R פריים יהיו ככה, כדי שאני אוכל לעשות R פריים ככה. D2. ואז במקום D2 R2 אני עושה wide moves. אוקיי, אז AB אני מחזיק אותו מהום גריפ, ואז אני עושה R2 ככה, ובאותו זמן רוטיישן, ואז D2 סינגל פליקס, וככה. אוקיי, אז ב-F פרם אני אראה שני אלגים, אחד זה המיין אלג שלי שזה ה-RUF, ויש גם אלג שהרבה אנשים עושים שזה RUL, אז אני אראה את שניהם, אתם תבחרו מה אתם מעדיפים. אז את ה-RUF אני עושה ככה, R פריים, אז U ו-F פריים כאלה שהם מתחברים. אז F פרם אני עושה, המיין אלג שלי הוא ה-RUF, אבל אני גם אוקיי, אז F פרם, יש שני אלגים שעושים, המיין אלג שלי הוא ה-RUF, אבל הרבה אנשים עושים גם את ה-RUL, אני אראה את שניהם. אז המיין אלג שלי, אני אעשה אותו ככה. ויש גם את ה-RUL, שאת ה-RUL עושים ככה. מתחילים בסקסי מוב. אני לא ממש טוב בו, אני גם לא ממש אוהב אותו. אוקיי, אז את ה-RA פרם, יש לי אלג מיוחד שלא ראיתי אף אחד משתמש בו, אבל לדעתי הוא האלג הכי טוב, לפחות בשבילי, אז הוא הולך ככה. Come on. אז ה-RB זה אלג מאוד כיפי, הוא RUD, הרבה משתמשים בו, אני פשוט נורא אוהב אותו. ומי שמשתמש ב-RUF אז כדאי להחליף לזה, אז עושים אותו ככה. עכשיו טיפרם. אז טיפרם אין באמת אלג מיוחד ליד אחת, אבל הפינגר טיקס כן חשובים, אז שימו לב. לפעמים אם יש UF אז שווה לעשות את האלג. ואז כשמגיעים לכאן לעשות רוטיישן, ואז לסיים את זה ב-R ו-U פריים. ב-R פריים ו-U פריים. לפעמים זה שווה את זה. אוקיי, אז בווייפר אני פשוט משתמש באלג הרגיל, הוא די מהיר ואין לי בעיה איתו. אז אני עושה אותו ככה.
אוקיי, אז JB, יש שני אלגים, אני משתמש ב-RUF, אני עושה אותו די מהר, אבל אני אראה גם את ה-RUL כי הרבה משתמשים בו. אז ה-RUF קודם כל הוא מכאן, ועושים אותו ככה. RUL הוא גם די מהיר, גם עושים אותו מכאן, אני פשוט פחות אוהב אותו, אז עושים אותו ככה. לא מת עליו. אוקיי, אז את ה-JA או L-Perm שחלק קוראים לו ככה, אז אני עושה אותו ככה, אני עושה את ה-RUL, אז ככה. אוקיי, אז את ה-JA שחלק קוראים לו L-Perm, אז אני עושה אותו ככה. אוקיי, אז עכשיו את ה-NA Perm. אז את ה-NA Perm אני פשוט עושה סטאפ ל-J Perm, ושוב אני לא עושה את ה-J Perm של RUL, אז זה אלג שהוא טכנית RUF, אז נעשה אותו ככה. אוקיי, אז את ה-NB אני עושה אלג די מיוחד, הוא בטח לא הכי טוב, אבל הוא עובד לי הכי טוב, אני עושה אותו ככה. אוקיי, אז עכשיו V-Perm. ה-V-Perm שלי היא טובה, אני לא יודע אם היא הכי טובה, אבל היא עובדת בשבילי. נעשה אותו ככה.
אנטיסון. סקסי מוד. אוקיי, אז איפרם אני עושה מכאן. אני לא עושה את הרוטיישן RUD, אז צריך לזהות את זה לפי ששני הקורנרס האלה ככה, או לפי שני הקורנרס האלה והאדג' הזה. יש הרבה דרכים לזהות את זה, אתם תחליטו מה יותר טוב לכם. אז האג הולך ככה. קדימה, ניסיון אחרון. נשאר ל-20. אוקיי, אז ל-UA, האלג שלי הוא האלג הסטנדרטי של RU. לדעתי זה האלג הכי טוב וכדאי ללמוד אותו. מי שעושה עדיין את האלגים ההם זה ממש גרוע, אז ככה זה נהיה. אוקיי, אז ל-UB אני עושה אלג דומה, ובמקום לעשות אותה מירר שזה פשוט יהיה L ו-U, אז אני פשוט חוסך את זה בלעשות רוטיישן לכאן, ואז אני עושה את האלג הזה. אוקיי, אז HPRM אני עושה בדרך די מוזרה. אני יודע שהרבה אנשים מחזיקים את זה ככה ועושים M-moves ככה. זה לא ממש נוח לי, אז אני מחזיק את הקובייה ככה כשאני עושה את זה, מן על הצד, ואני עושה את האלג ככה. אוקיי, ולאלג האחרון, הזיפר, אז אני עושה את האלג הזה שהוא RU.